טוב, אז היום אני רוצה לדבר איתכם וידאו כזה קצת יחסית די קצר, והוא מה עושים שגרים בשכונה שהיא לא כל כך טובה. שכונה שבה, אני אציג לכם חלק מהדברים, זבל שלא נמצא בפחי הזבל, ניירות טואלט שאנשים, וזבל ושקיות זבל שאנשים מחליטים לזרוק בחצר במקום לשים אותם בפחי הזבל, התעצלות של שכנים ו... לשים את הזבל בתוך הפחים, והנה אני מראה לכם את הזבל מחוץ לפחים, והוא יגיע עכשיו אל הפחים עצמם. אני מראה לכם את הפחים, שימו לב, פחים פשוט ריקים, אבל משום מה מעדיפים לזרוק אותם על הרצפה. שמחליטים שפח זבל אפשר לזרוק לו גחלים שהורסות אותו, ועוד כל מיני דברים, או שהילד שלכם מתלונן שילדים מציקים לו בכיתה. בהפסקות אוכל אני אוכל קפטי. חטיף, וילדים אחרים רוצים את החטיף שלי. אני אומר להם לא, לא ולא, והם ממשיכים לבוא אליי. ומה אתה אומר להם? אני אומר להם, אני לא מרשה לאף אחד, אבל הם עדיין באים. הסיבה שאני מעלה את הוידאו הזה, זה שדבר הפשוט הזה, שבסופו של דבר עשינו, וזה לעבור למקום אחר, זה, שוב פעם, זה עניין של פשוט לעבור דירה. ברגע שיש לכם... אתם גרים בשכונה, או שכנים, או מישהו בבית ספר שמציק לפעמים לבן שלכם, לפעמים לטפל בזה, זה בלתי אפשרי. כלומר, אתם לא יכולים לשנות אנשים. בקושי אנשים מצליחים לשנות את עצמם, אז אחרים זה על אחת חמה וחמה. אז הפתרון הוא פשוט לעבור למקום אחר. לפעמים, כשאתם לא טוב לכם במקום אחד, אם אתם לוקחים את הרגליים ועוברים למקום אחר, יכול להיות לכם בו טוב יותר.